שלום, אני ישראל אספר, קבוצת הרוכשים הירושלמית, והיום אני הולך לדבר איתכם על איפה כדאי לקנות דירות להשקעה בירושלים. שני הכללים הראשונים שמנחים אותי לפני שאני עונה להם על השאלה, היא מה תהיה התשואה הגבוהה ביותר, ובמקביל גם באיזה שכונה הם יוכלו לרכוש דירה, כך שהם יוכלו לכסות את החזרי המשכנתא שלהם, ובאילו שכונות יש את הסיכוי הגבוה ביותר לעליית ערך. אז אני, מתוך בדיקה שעשיתי, אני מצאתי שתי שכונות שבהן יש גם, בהן תמצאו גם תשואה גבוהה וגם סיכוי הכי גבוה, לפי הבדיקות שלי, לעליית ערך הנכס בעתיד. ואני אסביר קצת אני אתן את הדוגמה של השכונות ואת הסיבות לעלייה שלהם. אנחנו מדברים על שכונת קטמונים, כשאנחנו מדברים על קטמון ח' וט'. בשכונות הללו אתם יכולים למצוא דירות שהתשואה השנתית עליהן היא 5%. כשנדבר על 5%, השיטה שבה אני מודד תשואה היא הכפלת מספר חודשי השכירות כפול 12 חלקי מחיר הדירה, ואז אנחנו מקבלים את אחוז התשואה השנתי שנקבל. הסיבה לעליית המחיר בשכונת קטמון ח' וט' היא התנופה האדירה שיש כרגע בשכונת קטמון א' עד ו'. מי שלא מכיר, שכונת א' עד ו' נמצאת מצד מזרח לכביש פת, יותר נכון מצומת פת, ושכונה ח' וט', שכונות ח' וט' נמצאות מהצד המערבי שלו. כאשר שכונה א' וו' יש כרגע הגירה מאוד רצינית של משפחות צעירות מסורתיות, דתיות לאומיות וגם חילוניות. הסטודנטים עוברים לשם כמקור, כמעשה אלטרנטיבה למכלאות, מרכז העיר, ושכונה ח' וט' הופכת להיות יותר ויותר, ההפרשים בין שכונת קטמון א' עד ו' לשכונה ח' וט' מתעצמים, וההפרשים האלה לאט לאט יתשתשו והמחירים ישתוו, כלומר שכונה ח' וט' תתחיל לעלות, פשוט בגלל הביקושים שמגיעים, הביקושים החזקים כרגע להשכרה ולרכישת דירה בשכונה בקטמון א' עד ו'. עכשיו, זה לגבי הקטמונים. מבחינת אחוז התשואה שתוכלו למצוא בשכונה קטמון ח' וט' תוכלו למצוא אחוז תשואה של באזור ה5%, גם בדירות שהן קצת רעועות עם שיפוץ קל תוכלו להגיע לאזור ה5.5%, יש כאלה שגם אומרים על 6% אם משפצים דירות קיימות טיפה באזור קטמון ט', אזור בר יוחאי וצפונה משם. כאשר השכונה הבאה היא שכונת ארמון הנציב. תראו, מה שקרה לאחרונה באזור של ארמון הנציב ותלפיות מזרח זה השיווקים המסיביים שיש באזור ארנונה, אזור סביוני ארנונה והפרויקטים החדשים שנבנים שם מדרום לרחוב רבדים. אלו פרויקטים שנבנים במחירים יחסית גבוהים, מחירים של הם נמכרים באזור ה-21-22 אלף שקל למטר, מה שגורר, בוא נאמר, עליית מחירים כללית של כל האזור מסביב. דווקא את המחירים בארנונה זה טיפה מוריד, מכיוון שיש היצע גבוה, אבל שכונת ארמון הנציב, שעד לא מזמן הייתה ידועה בתור שכונה מאוד מאוד זולה, או אפילו קראו לה שכונת סלאמס, מקבלת כרגע ביקושים די גבוהים בשל הביקושים האדירים, או מרכוז האזור שנקרא דרום-מזרח ירושלים. ואפשר לראות גם את עליות המחירים של השנים האחרונות. בממוצע בשנים האחרונות היו עליות של בין 10-15% בשכונה הזאת מאזור 2007, לעליות מאוד מאוד גבוהות, ועדיין זה לא נראה כאילו זה הולך להיות השיא, מכיוון שאין איזה באז חזק על שכונת ארמון הנציב עדיין, אלא הבאז הוא עדיין מתרכז באזור ארנונה, או אזור הפרויקטים החדשים שנמצאים בתווך בין ארנונה לארמון הנציב. אנחנו צפויים לראות, מבחינת התשואה, אם נדבר על התשואה, אנחנו נראה שבארמון הנציב גם ניתן להשיג תשואה של 5%, 6% קצת פחות, אבל 5%. תשואות בכלל של 5% יחסו ברוב המקרים את החזר המשכנתא,
גם אם תיקחו את המשכנתא בפריסה ל-20 שנה, כאשר אם נדבר על עליית ערך נכס עתידית של שכונת ארמון הנציב, נוכל לראות שבשל הביקושים החזקים או בשל הפרסומים החזקים שממשיכים בשכונת ארנונה, אנחנו נמשיך לראות מרכוז של האזור הזה בשנתיים הקרובות, והרבה משפחות צעירות כרגע מעדיפות להגיע לאזור ארמון הנציב, להגר לאזור ארמון הנציב, בין אם לרכוש שם דירות, בין אם לשכור שם דירות, כי הגישה, הקרבה למרכז העיר היא עדיין יחסית קרובה, ולכן הן מעדיפות לאזור הזה. הצפי שלי, התחזית שלי שהביקושים האלה ימשיכו בשנתיים הקרובות, ולכן אנחנו צפויים לראות שם עליית ערך נכס משמעותית למי שקונה שם דירה.